אני רוצה להזמין שוב את הילד. וכמה קטעים של דייוויד גרייבס. שהוקלטו לא מזמן. אולי אתם מכירים אחד מהרדיו. היחידי שמשמיע את זה זה יואב קוטנר. אורי, אורי, בוא לשיר. אורי אביטל. תראו מה זה זמר עיראקי, משהו משהו. עכשיו תראו. נוחה מנגן. ארונות רהיטים בגדים, אל תזכר. ארונות רהיטים בגדים, we'll be right back.